תחבורה חכמה בעידן הבינה המלאכותית. פינה בחסות גט, חברת שיתוף נסיעות גלובלית הפעילה בלמעלה מ-100 ערים ברחבי העולם. כל מי שישתמש באפליקציה של גט כדי להזמין מונית מכיר את החוויה. אתה מסמן את היעד, לוחץ על הכפתור, והמונית מגיעה לאסוף אותך בתוך מספר דקות. מה שאנחנו לא יודעים זה איך עובד התהליך הזה מהצד השני, צידו של נהג המונית. מסתבר שדווקא הצד הזה מסתיר את המורכבות הגדולה ביותר. כדי ללמוד על התמונה המלאה, הזמנתי לאולפן את בוריס קורנפלד, VP R&D של גט, ואת דוקטור יניר אידסס, המדען הראשי של החברה. כמעט מיד על ההתחלה שאל אותי בוריס שאלה שהפתיע אותי. כמה אתה חושב הייתה ניצולת של מוניות בארץ לפני שגט נכנסה לשוק בארץ? כמה הנהג התחיל משמרת בבוקר, סיים בערב, כמה מתוך 10 שעות הוא נסע עם נוסע? הייתי מניח שזה, בוא נגיד, קצת לחכות פה ושם בנוסעים, אולי נגיד 70% מהזמן הוא עם נוסעים ו-30% הוא מחפש אותם. אז ההפתעה הגדולה שזה היה 20% מהזמן. כלומר, 20% מהזמן רק עם נוסעים? נכון. כלומר, 80% מהזמן הוא היה בממוצע בלי נוסע, שזה כמובן מייקר את כל הנסיעה, כי מישהו צריך לשלם לו על הזמן הזה, נכון? הסטטיסטיקה הזו מראה לנו שבעיר ממוצעת יש עוד המון מקום לאופטימיזציה של שוק הנוסעים והנהגים, כדי שמונית ממוצעת לא תסתובב ריקה 80% מהזמן. יש הרבה דברים מאוד טובים שאפשר לעשות שיש לך את כל התמונה, שיש לך את כל הדאטה בעצם. מתי נוסעים, מי נוסע, באיזה אזורים צריך יותר מוניות ובאיזה אזורים פחות מוניות. כל הדברים האלה, כל הדאטה הזה כשאנחנו אוספים, אפשר לנתח אותו ולעשות יעילות, לייעל את הדברים בצורה כזאת שלמשל, מההתחלה הגדלנו utilization מ-20% ל-40%. על פניו, עושה רושם שהפתרון פשוט. האפליקציה של גט שנמצאת במונית צריכה להקפיץ לנהג הודעה על נוסע שמחכה בפינת רחוב כזו או אחרת, ונהג מונית ריקה מיד יסע לאסוף אותו. אבל מסתבר שזה לא כזה פשוט. לנהג יש גם אינטרסים נוספים שמספחים את הפתרון. אז קודם כל, יש מושג כזה אצל נהגים, מה שנקרא נסיעה שווה. למשל, נסיעה לבן גוריון, זה נסיעה שווה. כי התעריף גבוה, והם מרוויחים די הרבה כסף מזה. יש נסיעות מאוד קצרות, כשרואים את היד ורואים שזה נסיעה קצרה, לא כולם רוצים לקחת את זה. לא משתלם להם אולי יחסית. נכון, לא משתלם. אם כן, הבעיה שניצבת לפתחם של המהנדסים של גט היא בעיה של אופטימיזציה של מרקט פלייס, או שוק של קונים ומוכרים. במרקט פלייס של גט יש נוסעים ויש נהגים, וגט שואפת למצוא את האלגוריתם האופטימלי שיענה על הצרכים והאינטרסים של כל צד, כדי שמספר העסקאות במרקט פלייס, דהיינו מספר הנסיעות, יהיה מקסימלי. במילים אחרות, זה לא עניין פשוט של לשים לנהג נקודה על מפה ולומר לו, הנה, כאן הנוסע, כאן הוא מחכה לך. הצלחת הפתרון, מסביר לנו דוקטור יניר אידסס, תלויה ביכולתה של גט לשלוט על ההיצע והביקוש למוניות, אבל גם ביכולת שלה לנבא אותם. יכולת זו נשענת על טכנולוגיות כמו ביג דאטה ובינה מלאכותית, אבל גם לא מעט על פסיכולוגיה. האתגר המשמעותי ביותר זה ניהול המרקט פלייס. איך אתה קובע מחירים, איך אתה קובע איזה כלי רכב יאסוף, איזה נוסע ואיזה נוסעים אתה יכול בכלל לשרת. לעולם לא יהיו מספיק לרכב כמספר נוסעים. אבל אתה צריך לחשוב כמה צעדים קדימה. זאת אומרת, כל נסיעה, בסדר, זה טוב שקיבלת את הנסיעה הזאת, אבל איך היא משפיעה עליך בראונד הבא? זאת אומרת, מה יהיה היעד ולאן זה לוקח אותך? נסיעה טובה היא כזו שמביאה את הסופליי שלך, את כלי הרכב, למקום שבו יהיה דימנד בעוד חצי שעה, נגיד, אם זאת נסיעה ממוצעת. אתם משלבים פה בעצם באיזשהו עניין, ואולי יניר, אתה בתור המדען הראשי אולי יכול להרחיב על זה, במשחק הזה של המרקט פלייס יש גם המון פסיכולוגיה אנושית באיזשהו מקום. כן, תראה, הידיעה, כל נהג, זאת לעשות פרדיקציה של מה היה אקסטנס, זה כלי מאוד חשוב אצלנו כדי להחליט למי אנחנו בכלל נותנים את הנסיעה. כמו שאמרת, הנהג יכול לקבל או לא לקבל, ובזמן הזה הנוסע מחכה. נכון? זה לא כל כך נעים. זה לא חוויה טובה. אז אנחנו יכולים לכוון לזה שנשלח לנהג שיש לו סיכוי גבוה יותר לקבל את הנסיעה. אנחנו, יש עוד פרמטרים, נכון? דיברנו על רדיוס, בוריס אמר שאנחנו פותחים רדיוס. אדם שיוצא מרעננה או ממקומות, בוא נגיד, קצת יותר בפריפריה, יודע שהוא יחכה קצת יותר זמן. סביר להניח שיש פחות מוניות ברעננה מאשר במרכז תל אביב. אז כל הפרמטרים האלה של
איזה רדיוס אנחנו פותחים, לאיזה נהג אנחנו שולחים, לכמה נהגים אנחנו בכלל שולחים את האופר הזה, אלה פרמטרים שאדם יכול לנסות לשלח אותם, אבל זה רב-ממדי מאוד. אז מכונות עושות את זה. ופה בדיוק נכנס האלמנט של machine learning, שבו אנחנו בעצם נותנים למכונות לקבוע את הפרמטרים האלה, ולהגיע למקסימום. כשהמקסימום בינינו זה כמות הנסיעות. אנחנו מנסים למקסם את כמות הנסיעות שקורות. יש פה אתגרים טכנולוגיים מכל הסוגים. גם זה מערכת שעם load מאוד גדול. אלפי ריקווסטים בשנייה. יש לנו מיליוני יוזרים. יש לנו עשרות אלפי נהגים. המון דאטה זורם. יש לנו גם אתגרים אלגוריתמיים, artificial intelligence. אם כן, מה שנדמה בתחילה כבעיה פשוטה של חיבור בין נוסע ומונית, מתבררת כבעיה מורכבת מאוד כשמגיעים לסקלות של ערים ומדינות. אם האתגר הזה קוסם לכם, ואתם מסוג האנשים שטכנולוגיה זורמת באורכיהם, גט מחפשת אתכם. גט מגייסת מהנדסים, מפתחים ואלגוריתמאים בכל תחום, מובייל, פול סטאק, ווב ועוד. גט מחפשת אנשים חרוצים ומלאי תשוקה, פריקים של טכנולוגיה שגם יודעים לשחק בצוות. זו ההזדמנות שלכם להשפיע על העולם, הזדמנות שמגיעה פעם בדור. בקרו בגט.com והגישו את קורות החיים שלכם, וספרו להם שהגעתם דרך עושים היסטוריה.